חרדת מבחנים היא תופעה שמלווה אנשים רבים עוד מימי בית ספר ועד לספסל האוניברסיטה. ממה זה נובע, איך משתחררים מהפחד המשתק הזה? שלום לדוקטור אורה גולן, מומחית בנטרול מחסומים רגשיים. שלום. מה זה חרדת מבחן? יש מאפיינים, כן. נכון? יש כמה דברים. חרדת מבחנים זה, מה שזה אומר זה שבמבחן הסטודנט או התלמיד מבטא את החרדה במקום את הידע. וזה יכול להתבטא או בזה שהציונים הם נמוכים מדי, זאת אומרת בהתכוננות למבחן אני מוציא ציונים מצוינים, ובמבחן עצמו, למשל בפסיכומטרי באוניברסיטה, פתאום הציונים הם נמוכים, ואז זה חוזר מימוש של הפוטנציאל. הייתה לי אפילו סטודנטית שהייתה לה כזאת חרדה קשה שהיא קיבלה ב-SMS את התשובות באמצע המבחן, והיא לא הצליחה לקרוא והיא לא הצליחה למלא את המבחן. מהלחץ, לא הצליחה לקבל, לא הצליחה למלא את המבחן. שלי בבגרות היה שידעתי את החומר ולקח לי איזה 20 דקות להבין שאני יודע. זאת אומרת, כל שאלה הייתה נראית לי, יו, אני לא יודע מה לבחור כי אני לא יודע כלום, ורק כשהתחלתי לכתוב, לאט לאט בא אולי אז יש מין בלאקאוט כזה, וחוסר ידע או מתח לפני ושחיקה בצורה שהיא מטורפת, חוסר שינה, שלשולים, בחילות, ממש תופעות של אנשים במצוקה מאוד קשה. אז הטיפול הזה שהוא של ארבעת השלבים, שאנשים באים ואנחנו מנטרלים את המחסומים הרגשיים שמנהלים אותם, אז זה פשוט מנקה, והם ניגשים למבחן עם רמת המתח הנחוצה בשביל להוציא את התוצאות הטובות. למשל, היה לי סטודנטית שהיא לביוכימיה באוניברסיטה בבאר שבע. היא הייתה זאת שמלמדת את כל קבוצת הלימוד. הם כולם הוציאו 80-90, היא 50-60. היא הגיעה, והיא הייתה המורה שלהם בעצם. היא הייתה המורה שלהם, היא אומרת, איך, אבל את לימדת, בזכותך אנחנו קיבלנו את התוצאה. היא הגיעה מיואשת, היא קיבלה מכתב עזרה מהאוניברסיטה שהיא לא תוכל להמשיך, היא צריכה לצאת. עשינו את הטיפול. עכשיו היא על 90-100, כמו שהיא, באמת, כמו המורה. עכשיו, היה לי עוד מישהו שהוא... רגע, אנחנו משאירים את זה תמיד אבסטרקט, טיפול. אני רוצה שפעם אחת תרחיבי בדיוק, מה זה טיפול? אנחנו משתמשים, אבל אני רק רוצה להסביר שזה גם על אנשים שהם מבוגרים. הגיע לי סטודנט למשפטים בן 67, אוקיי? בן אדם מבריק, ידע את החומר על בוריו, יכול היה ללמד את המרצים אפילו. 5 פעמים הוא נכשל במבחני הלשכה. הנכד שלו כבר מתחיל לצחוק עליו, סבא, מה יהיה? אני עובר את המבחנים. הגיע ממש... הרגיש מושפל, ממש במצב רואי. זה גם מתבטא, יש כאלה שזה מתבטא פיזיות, נכון? כן, כן. הזיעה חריפה ומוגברת. בדיוק, בדיוק, וכל מיני תופעות שהן ממש... רעד, יש גם רעד. רעד, כן, וממש מצוקה, ממש כמו אנשים לפעמים במלחמה, במצב של מלחמה. עכשיו, מה שאתה אומר, תרחיבי. אם אני... תרחיבי, לא, כמובן אל תעשי פה טיפול, אבל תני את העקרונות. נכון. אם אתה תסתכל על הטיפול, ותראה את התוצאות שלו, כביכול אין קשר בין מה שהטיפול עושה לאיך שהוא נראה. אני משתמשת בכושר התנגדות השרירים, ואני מבקש ממך לחשוב על כישלון, למשל. והשריר חלש. עכשיו, כישלון זה חלק מהחיים שלנו. זה לא רע, זה לא נכון. טוב. כך אנחנו מתקדמים בחיים. סומכים? בין כישלונות והצלחות. אם זה מחליש, זה אומר שזה חסום רגשית. אני עושה את הטיפול, אני מזהה מאיפה המחסומים. אני יכולה לעלות על מחסומים שהתחילו בתקופת העוברות, בשנה הראשונה לחיים, בשנים מאוד מוקדמים, שהם זיכרון שקיים בתוך הגוף. יש לנו מערכת רגשית שזוכרת ומתייקת כל מה שקרה לנו. בגוף. מגיל היווצרות העובר ועד ההווה, ואפשר להגיע לממש רמת דיוק. השבוע הייתה לי מישהי, הגענו עם איזושהי בעיה אחרת למחסום רגשי בגיל 4 חודשים ברחם. טוב, שבוע שעבר. שבוע היא חזרה לסיפרה. אז כל זה את עושה בעברת אנרגיות על הגוף. לא אנרגיה, כושר התנגדות השרירים. אתה יודע, אם אומרים לבן אדם, למשל בשורה קשה, אומרים לו לשבת, כי הוא יכול לקבל חולשה וממש להתעלף. נכון. אז אני יכולה להשתמש בהתנהלות הזאת הפיזיולוגית של הגוף כדי לקבל נתונים. זאת אומרת שאם אני מבקשת ממך להתנגד עם השריר, הוא יהיה חלש, כשאני שואלת איזושהי שאלה מסוימת לכמה שניות, אחרי זה אתה תחזור ותתאושש, אבל אני יכולה, זה יכולת נעילת השריר עכשיו, זה לא עניין של כוח. אוקיי. אני יכולה לעבוד עם גבר שהוא מאוד שרירי וחזק. כן, ברור שזה לא קשור זה היכולת של השריר לנעול, זה בדיוק כמה שניות אלה, זה כמו שאנחנו מקבלים איזושהי חולשה. זאת אומרת, יש לנו קשרים בגוף על כל טראומה כזאת. יש מערכת עצבים ויש מערכת רגשית שהיא זוכרת ומתייקת, ואני דרך השרירים, כמו שעץ זה כלי כתיבה בשבילך. אז בכמה טיפולים עושים את זה? 4 מפגשים. אוקיי. 4 מפגשים, ובאמת
בחרדת מבחנים יש לנו פשוט הצלחות מדהימות. זה ממש נותן תוצאות כל כך טובות, וזהו, אנשים פתאום מתחילים לבטא את הידע. אז גם על חרדות מבחנים אני צריך לבוא אלייך. בסדר. לדעתי, השרירים שלי ירוצו וישתוללו, יצא, את יודעת, כמו בסרטים הבדיונים האלה, אלפי נחשים יצאו לי מהגוף. טוב, אנחנו חייבים לקבוע. בסדר, אין בעיה. מיד כשנשוב תהיה...